הכדור, זה מצב מסוכן, והשער הראשון. 1-0 לחוף השנהב. יש גם פגיעה שם בטורי תוך כדי הביתה. הוא הכניס את כל הלב, את כל הנשמה, ואולי גם קצת את הרגל לדשא. בואו נראה את זה. מה ג'רוויניו במהלך גדול. טקל קנן עשה גליץ' כדי לעצור את הכדור. אנחנו לא רואים את זה בהילוך החוזר הזה. אולי מכאן? לא, אני לא חושב שקנן פגע בו. הם התחלקו למקומות שונים. אנחנו צריכים... הנה ג'רוויניו קולט את המסירה של ביר של פיאל. הולך על זה, נותן לכדור יפה. וזה שער. שער שני, הפעם יקונן, שוב בישול של ג'רוויניו. אחרי טעות די גסה של בירן פיאל. חוף השנהב עולה ל-2-0. כולם רצים לחבק את הכובש, ביתה מלאה לפינה, חיים אין מה לעשות. שער פנטסטי שלו, אין לו מה לעשות, אבל עוד פעם תראה ג'רוויני, הוא לא צריך לעשות הרבה. כשהוא מקבל את הכדור, הוא יודע מאיפה להיכנס, הוא יודע איפה המקום הפנוי. קיבל את הכדור, הגיע והניח כדור יפה מאוד לקונן שבעט פנטסטי לפינה הרחוקה. אולי זה היה זהבי שהפסיד את הכדור הזה? יכול להיות. טוב, יצאנו להפסקה, 2-0 לחוף השנה, ושימו לב, ביום שני נבחרת ישראל בטלוויזיה. עוד מהיר, ואנחנו נראה אם אנחנו נצליח אולי לצמצם את התוצאה הזו. בינתיים חילוף, לא נותן לו שריקה. וחטיפה גדולה של איתי שכטר. והנה זה בפנים. בשביל זה יהיה שכטר, בשביל החטיפות האלה. שער יפה של שכטר, אחרי טעות גסה של שחקן חוף השנהב. גוסו גוסו נותן את הכדור הזה אחורה, וזוקורה לא מצליח להרחיק. שכטר קר רוח מספיק כדי למעוץ את זה בפנים. שער יפה לשכטר, שער מספר 3 במדעי הנבחרת. קונגי מחלץ את הכדור הזה. בן סער, יופי של מסירה. ו... הכדור נכנס. אם אתם רוצים זה שער עצמי. אם אתם רוצים, תנו את זה למליקסון. ניתן את זה למליקסון. כן. מה? מגיע לו. מגיע לו, זה שער בכורה בנבחרת למאור מליקסון. עוד שער אחד, ומה שלויס אמר יעבוד. 3-3, כן. זה סוכם מראש. בקלילות רבה מאוד, תוך כדי ריקוד, ו-4-1, 4-2, זו התוצאה כאן. יופי של בעיטת פנדל, בדרך כלל הוא בועט חזק, שטוח, פשוט חיכה לדודו שיבחר את הפינה לאן הוא רוצה ללכת. יופי של גול. מליקסון עם שער שני במשחק. השוער קפץ אומנם בכיוון הנכון, כמעט הגיע לכדור הזה. ישראל 3, חוף השנהב 4.